צירים הם ביטוי להתכווצות של שריר הרחם שנועד לכוון את העובר לעבר תעלת הלידה. כאבי צירים הם מבין הכאבים החזקים ביותר שכל אישה יכולה לחוות במהלך חייה. לכן לפני הכל, ובמיוחד עם זאת הלידה הראשונה, חשוב להבין כיצד ניתן להקל על הכאבים האלו. וקודם כל איזה כיף שניתן. אז אני רוצה להגיד לילה טוב לדורית גרינברג. לילה טוב. לילה טוב. תגידי, המשפט הזה, בצער תלדי בנים, הוא משפט שכל אחת שחוותה לידה יכולה להזדהות איתו, אבל להקל על הכאבים ולא על ידי הפידורל, זו בשורה אמיתית. את יכולה לספר לנו קצת על הפתרון, על המכשיר ומה הוא עושה? בוודאי, בוודאי. קודם כל חשוב לדעת שהיולדת אחרי טראומה, הלידה היא טראומה, גם בגוף וגם בנפש בסופו של דבר, היא צריכה לבוא הביתה אחרי יומיים ולתפקד, ולתפקד טוב, כי יש לה תינוק בבית. אז לכן חשוב להקטין למקסימום האפשרי את הטראומה מהלידה. צריך לזכור שלידה זה לא כאב רגיל, זה כאב מה שנקרא דינמי, שהוא משתנה בשלושה פרמטרים. קודם כל, עוצמת הכאב, אם בהתחלה הצירים חלשיים ואפילו לא בטוחים שאנחנו בצירים, בסוף הלידה הצירים חזקים, צירי לחץ, זה דבר מאוד מאוד כואב. המיקום של הלידה מבטן העליונה הופך להיות בבטן, לאט לאט יורד לכיוון הבטן התחתונה. והגב התחתון. והגב התחתון, yeah. נכון. וסוג הכאב, מכאב מפושט, הופך להיות כאב מרוכז. אז אנחנו צריכים מכשיר שייתן ביטוי לכל השינויים בכאב שמתרחשים במהלך הלידה. ומכשירים של זרמים חשמליים שבדרך כלל נעדרים לכאבים רגילים, לא מתאימים למכשיר עבור צירי לידה, אלא צריך ספציפי מכשיר מיוחד לזה. אוקיי, ואיך אני בעצם משתמשת בו? השימוש בו הוא מאוד פשוט. ישנם שתי מדבקות שמדביקים אותם בגב, באזורים מסוימים, והם נותנים לנו פולסים חשמליים שהייחוד, כמו שאמרתי, זה ההתאמה למה שקורה במהלך לידה, לשינויים בכאב במהלך הלידה. חשוב לדעת שיש, אני מראה פה את הפרפקט מאמה טנס, שהוא בעיניי הרולס רול של המכשירים לכאבי צירים. אנחנו בשלב כזה של כאבים, אנחנו לוקחות הכל, את יודעת. נכון. כל מה שרק נותנים לנו, אנחנו אומרות תודה רבה, בבקשה, תן לנו משהו להפיג את הכאב. אבל צריך לזכור שזה בא עם מחיר. כן, אני מתארת לעצמי, ורציתי לשאול אותך בעצם מה? כאילו איך, האם זה במקום אפידורל, באיזה שלב אני משתמשת בזה? אז שאלה מאוד נכונה, כי יש באמת, אפידורל נותן 100% הרדמה של המקום. לא כן. מרגישים כלום. נכון, נכון. עכשיו, אנחנו מדברים, המכשיר הזה, Perfect Mama Tense, מחקרית מוריד בין 40-60% מעוצמת הכאב. זאת אומרת, זה לא מרדים 100%, אבל כמובן אין את התופעות לוואי. עכשיו, הדבר שחשוב זה באמת להקפיד על מיקום האלקטרודות, להקפיד על איך משתמשים, לומדים איך משתמשים, ואז באמת אתה יכול להגיע לאפקט מאוד מאוד טוב ולא להיות בטראומה הזאת. וצריך גם לזכור שאפידורל לא ניתן מתחילת הלידה. נכון. אתה צריך להגיע לפתיחה של 3-5 סנטימטר, ולפחות אחרי קבלת ליטר נוזלים. עכשיו, אם אנחנו מדברים בלידה ראשונה, שהיא לידה ארוכה, זה יכול לקחת 10-12 שעות, ואם זה לידה שנייה ומעלה, זה יכול לקחת 7-8 שעות. אז כמובן שבשעות האלה אנחנו לא רוצים לכאוב, אז יש לנו פתרון שהוא נהדר, והכי חשוב בעיניי, בתור מי שאוהבת כמה שפחות כימיה בגוף וכימיקלים בגוף, אז פה מי שיולד באמצעות הטכנולוגיה הזאת, כמו שאמרתי, בגלל שזה מוריד בין 40-60% מעוצמת הכאב, הוא כבר לא צריך יותר שום דבר. הכאב הופך להיות נסבל. זה 30% מהאוכלוסייה. עדיין 70 צריכים עוד איזה משהו. בסדר גמור, נשמע לי
פתרון נפלא, אני מניחה שאני יכולה להשיג את זה ב-MDS פארם, גם באונליין, נכון? נכון. מצוין, כל דבר שיכול להקל על הכאב. זה חשוב, כן. תודה רבה. אוקיי. תודה רבה, לילה טוב, דורית. לילה טוב.